צוות מתנה מגיש טיפים ואסטרטגיות ללמידה מרחוק. גם אתם מרגישים שללמוד מרחוק זה לא תמיד פשוט? לפניכם חמישה טיפים שיעזרו לכם ללמוד נכון מרחוק. טיפ ראשון, הכינו רשימת מטלות יומית שתוכלו לעמוד בה. טיפ שני, צרו סביבת למידה מיטבית ללא גירויים. בבית יש המון הסחות דעת. הדרך להימנע מהן היא להתרחק. נסו למצוא פינה שקטה או חדר. שימו בהישג יד בקבוק מים, כוס קפה ונשנוש קל. הפלאפון הוא גזלן זמן גדול מאוד. כדאי להגדיר לעצמכם זמן טלפון שרק בו תוכלו להתעדכן. ובשאר הזמן, העבירו את הטלפון למצב שקט או מצב טיסה והרחיקו אותו. ואם כבר אתם בבית, לבשו בגדים נוחים. ואל תשכחו לעשות הפסקה למתיחות כל 20 דקות. טיפ שלישי, פשוט תתחילו. לפעמים החלק הכי קשה זה להתחיל ללמוד. עשו כל מה שיעזור לכם להתחיל. התחילו במקצוע או בתרגיל שהוא קל יחסית, ורק אחר כך עברו למשימות הקשות. אם אתם מאלה שמתעייפים מהר, התחילו דווקא ממקצוע שהוא קשה יותר. טיפ רביעי, לימדו ביחד. כי גם ככה כולכם ביחד באותה סירה. אפשר גם ללמוד ביחד דרך הזום או הטלפון. טיפ חמישי ואחרון, למידה אקטיבית. סכמו נקודות עיקריות, כתבו לעצמכם שאלות ונסו להסביר את החומר בכל רם. יש לכם כלב? מעולה, הסבירו לו. יושבים בשיעור ולא מבינים משהו? אל תתביישו, תשאלו, זה לטובתכם. אמצו את חמשת הטיפים לשגרת הלמידה והתוצאות יגיעו מהר מאוד. בכל מקרה, אנחנו במתנה, מרכז תמיכה ונגישות אקדמית, נמצאים פה בשבילכם ונשמח לעזור. מעוניינים לקרוא עוד? היכנסו לאתר האינטרנט שלנו, בכתובת www.ono.ac.il/matana-center, או פשוט צרו קשר דרך תחנת המידע לסטודנט בלשונית מרכז תמיכה ונגישות אקדמית, או באחד המיילים המופיעים על המסך לפי הקמפוס שלכם. נשמח לעמוד לשירותכם.